אנחנו היום נמשיך לדבר על, על חשמל. אני לפי זה רק רוצה לעשות איזשהו סיכום קצר של המעבדת חשמל הקודמת שעשית. בעצם המשימה באופק, אתם בחנתם כל הנושא של השפעה על עוצמת זרם, מוליכים, מודדים, כל הדברים האלה. ואם אני, אתם רואים כרגע את המעגל החשמלי שבניתי? כן. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים שלא רק שהנורה לא דולקת, גם אין זרם בכלל. אז למה אין זרם במעגל החשמלי הזה כרגע? כי עץ לא מוליך. גם אין מתג גם. כן, גם אין מתג. אני לא חייב מתג, אם המעגל היה מעגל סגור זה היה נדלק. אבל עץ הוא לא מוליך. ולכן המעגל הזה הוא פתוח. אם אני מוציא את העץ ואני שם נחושת במקום, אז אני רואה שזה כן מוליך. הנחושת מוליכה חשמל, ולכן המעגל נדלק. שימו לב עכשיו, כרגע המעגל זורם בסביבות ה-199 מיליאמפר, ואם אני עכשיו במקום נחושת שם מתכת חום ניקל, אז אני רואה שהזרם ירד ל-13.9 מיליאמפר. אז מה זה אומר לגבי חום ניקל בהשוואה לנחושת? שחום ניקל מוליך פחות מנחושת. הוא מוליך פחות טוב. אוקיי, אומנם מוליך חשמל, אבל גם התחות יש להם רמת הולכה שונה. ואם אנחנו לעומת זאת לוקחים עכשיו ומוסיפים פה עוד חום ניקל, אז אנחנו רואים שהזרם ירד. כלומר, בעצם חום ניקל היא אמנם מוליכה חשמל, אבל יש לה איזושהי התנגדות. אמרנו, לכל חומר יש התנגדות, וככל שאני מוסיף יותר ויותר חומרים, אז אני מגדיל את ההתנגדות. לעומת זאת, אם אני רגע אחזור פה, אם אני עכשיו אקח את החום ניקל, ואני פעם אשים חוט שהוא יותר רבה, אז מ-13.9 אני רואה שזה קפץ כמעט פי-2. כלומר, כשהחוט הוא עבה יותר, אז בעצם יש יותר הולכה חשמלית. זה ככה איזושהי חזרה קצרה, ממה שראיתי רובכם עשיתם את העבודה, עשיתם את התור, ואתם גם יכולים לראות כבר את הציונים, גם באופק וגם בסמארט סקול, מזכיר לכם המשימות האלה, זה משימות קטנות, אבל בסופו של דבר הן מחליפות את המבחן למדעים שהיה אמור להיות לנו. רואי, יש לי שאלה. כן. איך ניתן הציון על המשימות, כאילו, על פי כמה שקיבלת בדיוק במשימה, או... לא. לא, זה פשוט, כאילו, אם קיבלת מעל 50 נראה לי, אז פשוט זה 100. כן, באופן כללי אמרתי, המשימות באופן זה כמו שיעורי בית. ההסכם שלנו כבר שנה שעברה, מי שעושה את המשימה בצורה מספיק רצינית ומלאה, מקבל 100. כלומר, אם קיבלתי מעל 50 במשימה, זאת אומרת שעשיתי את זה כמו שצריך, ולכן הוא מקבל 100 בסמארט סקול. תקבלו לראות לבוא ולבדוק את זה. אבל נניח אם קיבלתי 100 כאילו בכל המשימות, אז המבחן הוא כאילו 100? אין מבחן. כרגע... לא, כאילו הציון שמחליף את המבחן. אז אני אומר, זה... כרגע כן. באיזשהו מקום אתם סוג של הרווחתם מכל הסיפור הזה, כי אתם יודעים שעל המשימות עצמם אני לא רוצה לתת ציונה לנקודה, ולכן אני... פרגן לכם בציונים גבוהים, ואתם יכולים לשאול. שנייה רגע. חבר'ה, אם יש לכם שאלות, תשאלו בבקשה בצ'אט ולא בוואטסאפ, מקסימום תשלחו לי בהודעה פרטית, כי קצת קשה לי לראות גם וואטסאפ. אז שאלו אותי, אם העץ בעצם, אנחנו מגדירים את אותו מעגל פתוח, כלומר, לא היה זרם חשמלי, כי יש פה בעצם מרווח, כלומר, כרגע יש מרווח, וכרגע אם אני סוגר אותו בעזרת העץ, אז שום דבר בעצם לא סוגר את המרווח הזה, כי הוא עדיין נשאר אותו דבר. טוב, אז אני רוצה עכשיו לחזור למצגת שלנו. אז שוב, אם אנחנו עושים חזרה קצרה על השיעור שעבר, אז אמרנו שבעצם זרם חשמלי זה תמונה של אלקטרונים, עוצמת הזרם זה כמות האלקטרונים שעוברים בכל שנייה. אנחנו דיברנו על התנגדות, אמרנו את זה התנגדות, זה של החומר, של כמה הוא מתנגד לזרם, הוא לא עוצר אותו, אוקיי? זה לא חומר שהוא מבודד, הוא מתנגד. ואמרנו שככל שהמוליך יהיה יותר רבה, אז בעצם יש יותר מקום לעבור, יש פחות התנגדות. מצד שני, ככל שהמוליך הוא יותר ארוך, אז יש יותר התנגדות, ולכן הזרימה הייתה יותר חלשה. שני הדברים האלה הם רלוונטיים גם לחוטי חשמל, גם לנגדים, כמעט לכל מכשיר חשמלי צריך לקחת בחשבון את הדברים האלה. שאלות לגבי השיעור הקודם והדברים האלו?
אוקיי. אז אני רוצה שדבר על בעצם הגודל השני שאנחנו צריכים להכיר, והוא המתח החשמלי. אנחנו מסמנים אותו באות V, זה קיצור של וולט, על שם הבחור פה בצד שמאל, מי שבעצם פיתח את השיטה הראשונה. עכשיו, מתח חשמלי זה נושא שהוא קצת מורכב, אז אנחנו, השנה אנחנו פחות מתמקדים בו ברמת החישובים, אבל כן חשוב לי שתבינו את הנושא הזה. כי אנחנו אמרנו שמתכת זה משהו שהוא מוליך חשמל, ולכן אם אני לוקח איזשהו חוט מתכת, ואני סוגר אותו למעגל, עקרונית יצרתי מעגל סגור, אבל האלקטרונים, אבל אין חשמל. האלקטרונים בעצם לא זזים. מה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים משהו שידחוף אותם, משהו שתהיה להם איזושהי דחיפה מסוימת, כדי שהם יתחילו לזוז. והדחיפה הזאת היא, בחשמל, זה נקראת מתח חשמלי. כלומר, זה בעצם אומר לי איך אני דוחף את האלקטרונים. עכשיו, דרך שהיא מאוד מאוד נוכל לבוא ולהבין ולזכור את זה, אמרנו, זה הקבלה למים. אם אני לוקח עכשיו צינור מים, והוא כאילו שטוח, אז המים לא יזרמו. אם אני עכשיו רוצה ליצור איזושהי זרימה בתוך צינור של מים, מה אני צריך לעשות כדי שתהיה זרימה? רעיונות? צריך לברז. אין לי ברז, יש לי צינור מים. יש לי, דמיינו עכשיו צינור במעגל, סגור לחלוטין. להפעיל כוח. אני לא יכול להפעיל כוח, הצינור הוא בפנים. אני לא יכול להפעיל כוח על המים, המים בפנים. אז לשפוך את זה החוצה, אני יודעת. אין, תראה סגור. אה? אז להזיז את זה. איך אני אזיז את זה? מה אני צריך לעשות לצינור? שזה יהיה אנכי. לעשות שיפוע, לעשות שיפה מאוד. בעצם צריך שיהיה איזשהו שיפוע או הפרש גבעים, כי אם יש הפרש גבעים, אז כוח המשיכה יעשה את שלו. אז אפשר להסתכל גם על מתח חשמלי בתור משהו כזה. כלומר, מתח חשמלי, הוא יוצר איזשהו הפרש גבהים, שוב, זה לא בדיוק גבהים בין שתי הנקודות, וזה מה שזה גורם לזרימה של החשמל. אז תרשמו אתכם כרגע, הגדרה של מתח חשמלי, זה בהמשך של השיעור הקודם, מתח חשמלי זה הפרש פוטנציאל, תרשמו בסוגריים גבהים, בין שתי נקודות במעגל. זה הפרש בין, הפרש גבהים מבחינתכם. אוקיי? רגע. עכשיו, כשאנחנו מדברים על מתח, אז בעצם אפשר לחשוב על ספק מתח, על סוללה או שקע או לא משנה מה, שהוא מרים את האלקטרונים לגובה, וצרכן חשמל, שזה המכשיר החשמלי, הוא גורם למתח לרדת, כלומר, לאלקטרונים לרדת. שוב, זה לא שבאמת האלקטרונים עולים ויורדים, הם לא באמת משנים גובה, אבל זה דרך עוזרת לנו להבין איך בעצם חשמל זז, אם אנחנו מקבילים אותו למים. אז יש פה בעצם איזושהי עלייה בגובה, ואז ירידה בגובה, וזה בעצם מה שגורם לחשמל לזוז. ובעצם מסתכלים על לכל ספק כוח, איזשהו מקור חשמלי, יש את המתח שלו. אנחנו מודדים אותו, אמרתי, בוולט, או מקצרים בעוד V. בצורך עניין, השקעים שלנו בבית, המתח שם הוא 220 וולט. נניח מספר שאולי פגשתי לך. נניח חיבור USB, אתם רואים שהפרש מתחים שם הוא יחסית קטן, 5 וולט. תאי עצב בגוף שלנו, יש שם הפרש מתחים מאוד מאוד קטן, זה כבר מילי וולט, כלומר אלפית הוולט. לעומת זאת, אם עכשיו אני מדבר על ברקים ודברים כאלה, אז אתם רואים, זה הערכה, זה משהו כזה, כן? 100 מיליון וולט. זה הפרש מתחים מאוד מאוד גבוה, בעצם אני צריך הפרש מתחים שהוא כל כך גדול כדי ליצור ברק, כי בעצם זה הייתה אחת שלו במשימה, חשמל לא יכול לעבור סתם ככה באוויר. בעצם הסיבה שחשמל, שברק עובר דרך האוויר, זה בגלל שיש הפרש פוטנציאל גדול, שהוא פשוט מצליח להתגבר עליו. אוקיי? שאלות לגבי מתח חשמלי? אוקיי. אז בואו ננסה להבין מה הקשר בין עוצמת הזרם לבין המתח החשמלי. ופה אני רוצה שוב לקחת אתכם למעבדה, למעבדת חשמל, ולעשות איזשהו ניסוי. אוקיי. אז נניח, אני לוקח איזושהי סוללה, אני כרגע אבנה פה איזשהו מעגל מסוים, אוקיי?
אני אחבר פה את העמד זרם שיהיה לי. ככה. אוקיי? אז קיבלתי זרם מעגלי, אני רואה שעוצמת הזרם היא 199 מיליאמפר. הסוללה דוחפת את האלקטרונים, ולכן הנורה נדלקת. עכשיו השאלה שלי, וזה, תנסו רגע לחשוב, ואם יש לכם תשובה, אז אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט, אבל בפרטי, כדי שלא כולם יראו. מה לפי דעתכם יקרה, אם עכשיו אני אוסיף עוד סוללה? במילים אחרות, מה יקרה אם אני אגדיל את המתח החשמלי של המאגר הזה? מה לפי דעתכם יקרה לעוצמת הזרם ולנורה עצמה? אוקיי. נתחיל לקבל תשובות. שוב, השאלה היא מה יקרה אם אני עכשיו אוסיף עוד סוללה. הגדיל את עוצמת המתח. את המתח. את המתח החשמלי. אוקיי. אז באמת נראה את הניסוי. שימו לב, כרגע אנחנו עומדים על 199 מיליאמפר. והנורה דולקת. עכשיו אני שם עוד סוללה, ככה. שימו לב, מה קרה? עוצמת הזרם גדלה ל-397, כמעט פי 2, ואנחנו רואים שבאמת הנורה גדלה הרבה יותר חזקה. אז אם אנחנו רואים שסוללה אחת נתנה לנו כמעט 200, ושתי סוללות נתנו כמעט 400, אז מה לפי דעתכם יקרה אם אני אשים 3 סוללות? למה עוצמת הזרם תגדל? 600. בואו נראה, אני מוסיף עוד נורה, עכשיו אנחנו רואים שזה מגיע לכמעט 600. אם אני אוסיף עכשיו עוד נורה, אז עכשיו הזרם יגדל, כמעט 800, ואנחנו רואים שהנורה באמת דולקת, דולקת, ואז מה קרה לנורה? נשרפה. נשרפה. אם עוצמת הזרם היא חזקה מדי, אז הנורה נשרפת. שוב, אם הייתי יכול לעשות את זה, אפשר מחליף נורה. אז זו עוצמה מאוד מאוד חזקה, ברגע שהעוצמה היא חזקה מדי, אז הנורא פשוט נסתה. אז זה הדרך שלנו בעצם לבוא ולראות את הקשר בין המתח והזרם. וגם על זה, תחשבו, אם אני עכשיו אתווכח איזשהו צינור מים, ואני עכשיו גורם למים לעלות למעלה, ואז אני מוריד אותם לחזרה. ככל שאני אעלה אותם לנקודה שהיא הרבה יותר גבוהה, הנפילה שלהם תהיה הרבה יותר חזקה, שזה בעצם מה שמד מתח עושה. שמה שספק מתח עושה. הוא מרים את הזרם לנקודה מאוד מאוד גבוהה, ואז שהיא יורדת, אז היא יורדת בצורה הרבה יותר חזקה. אז אם אנחנו רוצים לדבר על הקשר בין עוצמת הזרם למתח חשמלי, אז אנחנו בעצם אומרים שככל שיש לנו מתח חשמלי גדול יותר, אנחנו נקבל דחיפה גדולה יותר, ויש יחס ישר. כלומר, יחס ישר, ושוב נתתי פה עוד איזושהי דוגמה, אם אני נותן מתח של 1.5 וולט, אז אני אקבל 300 אמפר, ו-3 וולט אני אקבל 600 מיליאמפר. הרעיון הוא באמת שזה יחס שהוא ישר בצורה כמעט מדויקת. שוב, המספרים לא הכי מדויקים, אבל מבחינתכם זה מספיק מדויק. שאלות לגבי זה? אוקיי. אז שוב, אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לנושא של מתח חשמלי, כי כמו שאמרתי, זה יותר נושא של כיתה ט', כי הוא גם קצת מורכב. אני כן אבל רוצה להמשיך הלאה, ולתת לכם פה איזשהו תרגיל קצר. אז יש לכם פה 4 מעגלים, כן? מעגל 1, 2, 3, 4. בכל מעגל רשום לכם כמה סוללות יש, כל הסוללות זהות אחת לשנייה. רשום לכם מה האורך של המוליך, כלומר של כל החוטים החשמליים, ומה העובי שלו. אתם צריכים לבוא ולפי המעגלים האלה, לבוא ולהגיד איזה מעגל תהיה עוצמת הזרם הגבוהה ביותר, ואיזה מעגל תהיה עוצמת הזרם הנמוכה ביותר. תסתכלו עכשיו על 4 המעגלים, קחו לכם כמה דקות, ותנסו לרשום לעצמכם איפה המעגל עם הכי הרבה זרם, ואיפה המעגל, וכמובן הנימוק עצמו. אז 2 דקות ואנחנו...
מסכים? חבר'ה? שומעים אותי? כן. זה נראה להתנתק. אז בואו נראה, איזה מעגל יש לנו את העוצמת זרם הגדולה ביותר? מה אתם אומרים? ארבע, מעגל שלוש. שלוש. אוקיי, בואו נסתכל על מעגל שלוש ומעגל ארבע. בואו נראה, במעגל ארבע בעצם יש לנו יותר סוללות, והאורך של שלוש יותר ארוך. בואו נראה, ככל שהאורך של המוליך הוא יותר גדול, איך זה משפיע על הזרם? ככל שהחוט יותר ארוך? הזרם יותר חלש. כלומר, מעגל ארבע, לא המעגל הכי קצר, גם אני חלק. יותר בסוללות, נכון? אז מעגל ארבע באמת יהיה לנו עוצמת זרם הכי גבוהה. איפה יהיה לנו את העוצמת זרם הכי נמוכה? אחד. אחד, אנחנו רואים שאחד גם יש לו אך ורק סוללה אחת, וגם העובי של המוליך שלו, אתם רואים שהוא שלוש. אז הוא יהיה באמת הכי נמוך. עכשיו, שימו לב, אם אני משווה בין שתיים לשלוש, שתיים ושלוש, יש להם את אותם סוללות ואת אותו אורך מוליך, אבל העובי הוא שונה. איפה יהיה זרם יותר חזק, בשתיים או שלוש? בשלוש. שלוש. נכון, למה? כי העובי של המוליך יש זרימה יותר טובה. יפה, ככל שהעובי יותר גדול, אז זה אומר שבאמת יש יותר אלקטרון שיכול לזוז, אז באמת עוצמת זרם הגדולה ביותר תהיה במעגל 4, עוצמת זרם הנמוכה ביותר תהיה במעגל 1, ובעצם אמרנו בין 2 ל-3, אז זה הסדר של עצמנו. אז זה ככה קצת לגבי נושא של עוצמת זרם, בהשוואה למתח או דרגל, שוב, כשנחזור לבית ספר נעשה על זה מעבדה מלאה ומדויקת, כולל מדידות חישובים, אבל זה ככה רק שיהיה לכם את הרעיון הזה בראש. אוקיי? יהיה סבבה. אז עכשיו אני רוצה לעבור ולדבר על... לא אמרו ש... איך יואב? לא אמרו ש... אמרו במקרה שהתלמידים יחזרו לבתי הספר רק בראשון לספטמבר, מי אמר את זה? אמרו שמוכנים לאפשרות כזאת, לא שזה יקרה. כן, היה איזה בחדשות. מה? כן, הציעו את זה. חבר'ה. החינוך אמר את זה. בתקופה הזאת יותר חשוב מהכל, אל תקשיבו לחדשות, הם לא מבינים בשום דבר. רוצים להקשיב, תשאלו את גילה, היא יודעת הכל. כל עוד גילה לא אמרה לכם, אתם לא יודעים כלום. בסדר? טוב. אז כשאנחנו הולכים לחבר רכיבים חשמליים, אם אתם זוכרים במעבדה, כשהתחלנו לחבר אותם, אז בהתחלה חיברנו נורה אחת, סוללה אחת, הכל טוב ויפה. ואז רצינו לחבר כמה וכמה נורות, כדי שכולם ידלקו בבת אחת. ופה הייתה השאלה איך אנחנו מחברים אותם. עכשיו, באופן כללי, האינסטינקט הראשוני שלכם, גם האינסטינקט ההגיוני, היה שאם אני רוצה לחבר כמה נורות, אז אני פשוט מחבר את הנורה הראשונה, וממנה אני מותח כבל הנורה השנייה, לשלישית וכו' וכו'. כלומר, אני יוצר איזשהו טור של חיבורים. ולחיבור הזה אנחנו קוראים חיבור בטור. חיבור בטור זה חיבור ברצף, שאנחנו בעצם מחברים את הרכיבים אחד אחרי השני, ויוצרים מסלול אחד שהוא מסלול מעגלי. אתם רואים שפה בתמונה, הנורה הראשונה מחוברת לסוללה, השנייה מחוברת לנורה הראשונה, השלישית השנייה, וכן הלאה, עד שאני מקבל מעגל שהוא בטור. אז תרשמו אתכם את ההגדרה של מה זה חיבור שהוא טורי. אוקיי? עכשיו, דרך נוספת שבה מה שאני יכול לעשות, וזה שוב משהו ש... בואו נראה אם אתם זוכרים. בסוף המעבדה, משהו מזמן, מי שזוכר, ביקשתי מכם למצוא איזושהי שיטה לחבר שתי נורות לסוללות, שהנורות ידלקו בעוצמה מלאה, כאילו רק נורה אחת מחוברת. מישהו זוכר, זוכרת איך עשינו את זה ומה בסוף גילינו לגבי זה? לא זוכרים? טוב,
טוב, זה היה לפני הרבה זמן. אבל הרעיון אומר שמה שאני יכול, במקום לחבר את שתי הסוללות, במקום לחבר את הנורות אחת אחרי השנייה, אני יכול לחבר אותם במעגלים שונים. בואו רגע נראה איך הדבר הזה נראה. אם אני עכשיו לוקח מעגל, עכשיו שימו לב, אני יכול לקחת את המעגל הזה, מצד אחד, לשים לו נורה, ולסגור את המעגל. אני רואה שהנורה כרגע נדלקת, אני אפילו אשים שתי נורות. אתם רואים שהעוצמה כרגע היא עוצמה חזקה. אם אני אוסיף עוד נורה, אז אני רואה שהעוצמה נחלשת. בעצם לנורה עצמה יש התנגדות, היא מוסיפה להתנגדות, וזה גורם לזרם להיחלש. עכשיו שימו לב, מה שאני אעשה, אני אקח את הנורה הזאת לכאן. אז כרגע הנורה הזאת דולקת בעוצמה מלאה, ומה שאני אעשה עכשיו, מהסוף של השתי הסוללות, אני בעצם פותח פה מעגל חדש. ואז שאני סוגר את המעגל הזה, אתם רואים שבעצם עכשיו, שתי הנורות דולקות בעוצמה מלאה. מה שקרה, הסוללה הזאת, אחרי הסוללה, הזרם התפצל לשתיים. בעצם קיבלתי פה שני מעגלים, מעגל עליון ומעגל תחתון, שכל אחד המתנהג בצורה עצמאית. וככה בעצם קיבלתי עוצמה שהיא עוצמה מלאה לחלוטין. זה מה שאנחנו קוראים לו חיבור שהוא חיבור במקביל. בעצם כל אחד מחוברת במעגל משלה. אתם רואים שהדוגמה שיוצאת פה, שתי הנורות דולקות בעוצמה מלאה. אז זה נקרא חיבור במקביל. אגב, מה שמעניין בחיבור הזה, שאני יכול עוד להרחיב אותו. שימו לב, אני עכשיו שם פה עוד מעגל, גם פה אני מוסיף נורה, וגם היא דולקת בעוצמה מלאה. כלומר, אני יכול פה לבנות, בעצם לבנות חיבור על חיבור על חיבור, מעגלים, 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 והם כולם דולקים בעוצמה מלאה. זה מה שנקרא חיבור שהוא חיבור במקביל. אז בואו תרשמו גם את ההגדרה הזאת, בעצם זה חיבור שיש לכם איזשהו מעגל ראשי, שהוא מסתעף למעגלים נוספים במקביל, כלומר, הוא פשוט מתפצל לעוד ועוד מעגלים. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם קצת דוגמה לזה ואיך הדבר הזה נראה. מה שעשיתי, בניתי שני מעגלים. מצד שמאל בניתי מעגל עם שתי סוללות, שלוש נורות ומפסק, וגם מצד ימין שתי נורות, שלוש סוללות ומפסק. עכשיו אתם כבר רואים עכשיו במבט ראשוני שיש לי פה בעצם שלוש נורות שדולקות בעוצמה מלאה ושלוש נורות שדולקות בעוצמה מאוד מאוד חלשה. אז איפה בעצם יש לי את ה... איזה צד זה החיבור שהוא חיבור בטור, ואיזה צד זה החיבור הוא חיבור במקביל? ימין בטור, שמאל בטור. טור זה ימין, זה כן. ימין בטור, שמאל במקביל. שמאל זה חיבור במקביל, יפה. עכשיו שימו לב לכמה דברים העניינים. קודם כל אנחנו רואים שהבעיה המרכזית בחיבור בטור, שככל שאתה מוסיף עוד ועוד רכיבים, זרם קטן. שימו לב, אני אוסיף פה עוד נורה, הזרם עוד יותר קטן, אני אסיף פה עוד נורה, האור כמעט ולא דולק. לעומת זאת, אם אני עכשיו לוקח את המעגל הזה, אם אני מוסיף פה עכשיו עוד נורה, אוקיי? שימו לב בעצם מה יקרה לשלושת הנורות שדולקות כבר, ברגע שאני מוסיף את הנורה הרביעית, מה קורה להם? נשארות אותו דבר. נשארות אותו דבר, לא קורה כלום. כלומר, בעצם זה שאני מוסיף עוד ועוד רכיבים, לא משפיע. עכשיו שימו לב דבר שהוא עוד יותר מעניין. לא הבנתי איך זה אפשרי. סליחה? לא הבנתי איך זה אפשרי שכאילו שמוסיפים עוד זה עדיין נשאר אותו דבר. תכף נבין איך הדבר הזה קורה. וקודם כל אני רוצה להבין כל מיני תכונות. שימו לב עכשיו, יש לי פה שתי נורות.
עכשיו, אם אני לוחץ פה על המפסק, אני בעצם סוגר את, פותח את המעגל, ואין לי זרם חשמלי. ולכן שתי הנורות האלה נדלקות ונכבות ביחד. אין לי אפשרות להדליק רק אחת מהם או שניהם. לעומת זאת, בצד שמאל, אם אני עכשיו לוקח פה את המפסק הזה, אז ברגע שאני פותח את המפסק, אז תראו שהנורה הזאת היא נכבתה, כי אין פה זרם חשמלי. אבל מה קורה לשאר המעגלים? נשאר. הכל בסדר. כלומר, פה, בדרך הזאת, אני בעצם יכול לשלוט על כל אחד זה. שימו לב, אני מוסיף פה מפסק, אני יכול להדליק ולחוות רק את הנורה הזאת. אני שם פה מפסק, אני יכול לבחור איזה נורה בעצם אני מדליק. אני רוצה לחוות את שתיהם, מחווה את שתיהם, שתיהם לדולקות. אני מדליק את שתיהם, מחווה את שתיהם, שניהם דולקות, שניהם נכפות. כלומר, אנחנו רואים שיש לנו פה בעצם שליטה הרבה יותר משמעותית על כל נורה ונורה, ומעבר זה תחשבו עכשיו שבמעגל הזה, אפילו בלי מפסק, אם עכשיו הנורה הזאת היא נורה נשרפת, והיא מפסיקה לעבוד, אז מה קורה לכל המעגל? מפסיק לעבוד. ולכן, שיש לנו חיבור בטור, הוא מצד אחד מאוד מאוד פשוט לחבר אותם אחד אחרי השני, מצד שני הוא חיבור שמבחינתנו הוא חיבור לא טוב. כי הוא לא טוב, כי גם אין לי שליטה על כל אחד מהגורמים בנפרד, גם הזרם יהיה הרבה הרבה יותר חלש, וגם בסופו של דבר מספיק שאחד מהם נהרס, ואז הכל נהרס. ולכן אנחנו רואים פה, יש פה איזושהי בעיה מסוימת. עכשיו, למה בעצם, אני מחדיר פה את הנורה, למה בעצם חיבור במקביל עובד יותר טוב מבחינת העוצמת זרם מאשר חיבור בטור? מי שיש איזשהו רעיון רוצה לנחש אולי? לא שמעתי את השאלה, אתה יכול לחזור? שאלתי למה חיבור במקביל עובד יותר טוב מחיבור בטור. אפשר לענות. כן, מי רצתה לענות? לא משנה. שנייה, אני אחשוב על זה. זו שאלה קשה, כן? זה לא שאלה פשוטה. משהו. יש למישהו רעיון? אוקיי, אז בואו ננסה להבין את הדבר הזה. תחשבו, עכשיו אמרנו על זרם חשמל בתור כמו זרם מים. עכשיו, יש לי פה, אם אני מסתכל כרגע על החיבור בתור, למים יש אך ורק דרך אחת לצאת. הם יכולים לצאת אך ורק דרך החוט הזה. והם חייבים לעבור דרך החוט הזה בעצם דרך כל הנורות האלה. שהם יש להם התנגדות, כלומר, הם מאיטות את הזרם. לעומת זאת, אם עכשיו אני אתן למים עוד פתח, אם אני עכשיו נותן להם פה עוד פתח, בעצם גרמתי פה לפיצול, אז עכשיו נתתי למים גם דרך לעבור מכאן. כלומר, המים רוצים לזרום כמה שיותר. ולכן ככל שאני נותן להם יותר פתחים או יותר מעברים, ככה בעצם הזרם שלהם הוא זרם גדל. אז זה אחד הרעיונות של חיבור מקביל. חיבור מקביל פשוט אומר, תן לחשמל כמה שיותר דרכים לזרום, כמה שיותר מעגלים לזרום, וככה בעצם הזרם שתקבל, הוא יהיה זרם שהוא הרבה יותר חזק. אוקיי? אז אם אני רוצה לסכם פה את הנקודות, אז בעצם, אם אנחנו מדברים על עוצמת זרם, עוצמת זרם שווה. אלקטרונים זזים בכל באותו קצב, ולכן אין איזושהי בעיה. ככל שאנחנו מוסיפים רכיבים, ואפילו זה גם במוליכים חשמל, אנחנו מגדילים את ההתנגדות. כלומר, הזרם קטן. זה ראינו בחיבור בטור. אם אנחנו מנתקים את אחד המכשירים, אז המעגל נפתח. אז הזרם פוסק, אמרנו, זה מאוד מאוד בעייתי, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה, במיוחד עכשיו תחשבו על הרכב בבית, נשרפת לכם נורה, עכשיו כל הבית נכבה. זה לא יקרה. לעומת זאת, מעגל במקביל, הזרם מתפצל, הוא מתפצל לכמה וכמה מעגלים. אז בגלל שאני מפצל את הזרם בין המעגלים, העוצמה הכללית היא הרבה יותר גדולה, כל רכיב הוא עצמאי במעגל משלו, ולכן אם נתק את אחד מהם, זה לא גורם לאף אחד להפסיק את הזרם עצמו.
ובעצם הבית שלנו הוא מורכב ככה. הבית שלנו מורכב מחיבורים במקביל, ואנחנו יודעים את זה, כי אנחנו יודעים שאנחנו מסוגלים לכבות ולהדליק כל מכשיר בנפרד. אין אף מכשיר בבית שלנו שהוא תלוי במכשיר אחר. אין דבר כזה שאני מכבה את האור, וזה מדליק את מכבה את המכונת כביסה. אני מדליק את הטלוויזיה, זה מכבה את התנור. זה לא עובד ככה. כל אחד מהם בעצם מחובר במקביל, וככה אנחנו יכולים לקבל תנועת זרם שהיא הרבה יותר גדולה. אז זה הנושא של חיבור בצור חיבור מקביל. ושוב, זה נושא שאנחנו עוד ניכנס אליו בהמשך, אבל כבר עכשיו אתם תקבלו איזושהי משימה קטנה של קצת לעשות את החישובים האלה. שאלות לגבי הסוגי חיבורים? כן. אוקיי. אז המשימה שלכם בעצם היא מבוססת גם על פעילות באופק, אבל גם על דף הוראות. בעצם הפעילות באופק היא פעילות פתוחה. היא פשוט נקראת מעבדת חשמל. אתם יכולים להתכנס לאופק, לרשום מעבדת חשמל, אתם מגיעים בעצם לאותה מעבדה שאני מגיע אליה כל הזמן. ובה אתם בונים מעגלים חשמליים. שמה שאתם, מה שיקרה, אתם תקבלו ממני דף הוראות. אני רק רגע רוצה להראות לכם דף הוראות. אוקיי? אתם רואים את זה מהכותרת מעבדת חשמל? חבר'ה, אתם רואים את הדף? כן. אז בעצם זה דף שהעתקתי מהספר, כן, מי שיש לו עדיין את ספר מדעים גם יכול להסתכל, זה עמוד 151. אתם בעצם כל פעם בונים את המעגלים שמופיעים במסך, ומודדים את העוצמת זרם כל פעם. אז יש לכם פה את מסך אחד, אתם בונים, עונים על השאלות. בונים את מסך שתיים, עונים על השאלות, בונים את המסך שלוש, מסך ארבע, אוקיי? פעילות קצרה, לא יותר מדי ארוכה. אתם בעצם עונים על השאלות. אז את השאלות עצמם, מה שאני אעשה, אני אשלח לכם גם את המשימה בקלאסרום, גם לדף הזה, גם המצגת והכל. אתם, כמו המשימה שעשינו ברביעה, אתם עונים על כל התשובות בדף, קובץ וורד, קובץ ממוחשב, ופשוט מגישים את המשימה, תגישו אותה עד יום חמישי, ואז אני יודע שכולם עשו הכל כמו שצריך. כמה כאלה מעגלים צריך לעשות? כתוב, יש סך כל ארבע מסכים. סבבה. אז כל אחד, אם את נכנסת, בונה, זאת אומרת, חלק מהחישובים, אתם בעצם צריכים בעיקר לחשב את העוצמה של אחד מהם, ומזה להפיק מסקנות על הסוגים השונים של החיבורים. שוב, כמובן, אם יש לכם שאלות, בעיות כאלה ואחרות, אז אני פה זמין. רואי, זה כאילו עד מחר ב-12 בלילה? כן. עד מחר ב-11:59. חבר'ה, אוקיי. מה כבר יש לכם לעשות היום, תגידו לי? אין לכם שום דבר לעשות, נכון? לסדר את הבית. יש לאחותי יום הולדת. לאחותי, תמסרי לה המון מזל טוב. איך חוגגים במצב כזה? אה? רואי, הולדת, תפסיקו לדבר. טוב, חבר'ה, אז זה לגבי זה, אפילו שעת הקסם הגיע לנו לטובה. יש לי שאלה. אני אמרתי ש... הוא זכר ואנחנו לא. חבר'ה, אמרתי שבמקביל לשיעורים עצמם, אני אולי גם מדי פעם רוצה לעשות שיעורי העשרה, שהם לא חובה, אבל כן יכולים ככה קצת להיות יותר מעניינים בנושאים אחרים. וחשבתי לעשות היום בשעה 4, לעשות שיעור על מערכת החיסון. נושא שככה רלוונטי ואפשר ללמוד עליו לא מעט. אני רק ככה רוצה לקבל סדר גודל. זה מה שאמרת, אני אפתח לשלושת הכיתות. שעה 4 זה אפשרי מבחינתכם? אתם תוכלו... אני לא יכולה ב-4, אוי, אפשר אולי לדחות את זה? זה משהו שביקשתי. אי אפשר ב-4? למה אי אפשר ב-4? יש לי רופא שיניים. מתי אפשר? אפשר מחר. איך ב-6 או מחר? מחר מתי? בצהריים. בצהריים, ב-4. כל שעה, כאילו. מחר. מחר באותה השעה של שיעורים רגילים. לא, מחר ב... לא, אתמול. מחר 12, אני, יש לי שיעור עם זין 2, אני גם זין 2. רק כשאתמול. בסדר. אז ב-4 או מה?
טוב, אני אחשוב על זה, אולי אני אשלח לכם איזשהו טופס לבירור שעות, פשוט השיעור עוד רגע מסתיים מבחינת ההגבלת זמן. אז שוב, יש לכם את המשימה, אני אשלח לכם את החלטה בקלאסטרום עם כל ההוראות, שאלות ודברים כאלה, אני זמין. בכל מקרה, יום חמישי ב-12, יהיה לנו שיעור נוסף שאנחנו נלמד. בסדר? טוב, יאללה, אנחנו נשאר. המשך יום נעים, וקדימה לעבודה. להתראות. ביי. ביי. להיט.